שלום לכולם, אנחנו שמחים להיות פה באירוע נוסף של פאנל מסר מדע ותודעה, וכרגיל יש לנו שלושה מרצים מעניינים, מרתקים, עם הרצאות מעניינות. נמצאים איתנו גיל לירון שתדבר על התעוררות המסע פנימה ליצירת תנועה חדשה, דוקטור אלי יהלום שידבר על נשימה טקטית לתרגול אהבה וחוסן אישי, ואחרונה חביבה מאיה ורדימון שתדבר על הורות מודעת, להיות הורים טובים לעצמנו. אז יש לנו באמת הרצאות מעניינות, ואנחנו מתחילים עם דוקטור אלי יהלום, כל מרצה 5 דקות 55, ואחר כך אנחנו נהיה עם 10 דקות לכל אחד לשאלות. אז אלי, בבקשה, הבמה שלך. שלום לכולם, אני אנצל את הבמה שלי להדרכה של נשימה טקטית. אני קורא לזה נשימה טקטית כי אני מדריך חיילים באלפים מהשביעי לאוקטובר. הנשימה הזאת היא במקור הומצאה על ידי בגואן אושו, שריפא אותי בשנת 77 מטראומה קשה של יום כיפור. והיא בהודית נקראת נשימה שווה, וזה באמת מתאים לתוכנית שלנו, כי זה נשימה של 5 שניות החוצה מהאף, ו5 שניות מכניסים את האוויר דרך האף. זאת אומרת, הנשימה היא רק דרך האף, ואנחנו נושמים 5 שניות החוצה ו5 שניות פנימה. ובואו נתחיל עכשיו. קודם כל, לפני שמתחילים מהאף, אז תיקחו אוויר, תמלאו את הבטן, תמלאו את הבטן מלא מלא, תעלו את האוויר אל החזה, תעצרו רגע, וכדי שאני אהיה בטוח שאתם, כל הצופים בבית, עושים את זה, אז בואו נתחיל כולנו עוד פעם, נפתח את השידור חזק. תמלאו את האוויר בבטן, תעלו אותו לחזה, תעצרו רגע, ותפתחו את הפה. עכשיו תכניסו אוויר דרך האף. 1, 2, 3, 4, 5. ותוציאו אוויר מהאף. 2, 3, 4, 5. שוב, קחו אוויר מהאף. 1, 2, 3, 4, 5. עכשיו אני מבקש מכם שתמשיכו עם אותו קצב. 1, 2, 3, 4, 5. תמשיכו בעיניים עצומות. פשוט תתמסרו לעצמכם, תתמסרו להנחיה שלי, ותנשמו את הנשימה הזאת שמכניסים את האוויר מהאף, אבל שמים את האצבע שלנו על הלב. אנחנו מדמיינים את האוויר נכנס ללב, בהודיה ואהבה. כשאנחנו מוציאים את האוויר מהאף, 1, 2, 3, 4, 5, אנחנו מדמיינים לנו את המקום הכי אהוב עלינו, שאנחנו מרגישים בו הכי טוב. אני מדמיין את העיניים של הנכדה שלי בשוודיה, את העיניים הכחולות היפות, ואני נושם אליה מהלב אהבה 5 שניות. ומכניס חזרה את האהבה שלה לתוך הלב שלי, ואני מרגיש פנטסטי, ואני מוותר לעצמי, ואני חומל על עצמי, ואין לי יותר בכלל שיפוטיות על עצמי, ואני חי חיים שלמים באהבה מאוד גדולה. ככה אני חי כבר 45 שנה, כל יום, 5 דקות, נשימה של 5, 5. והנשימה הזאת הופכת את החיילים שלנו להרבה יותר חדים. ועכשיו אנחנו ניכנס לתודעה שלנו, לסיינס, בין הקורטקס פה למעלה, המוח הגדול, לבין המוח שנמצא על הלב, שאנחנו נושמים 5, 5, במדויק 5 שניות החוץ, ו5 שניות פנימה, נוצר פוטנציאל חשמלי של 0.1 הרץ, וזה מדוד וברור. וברגע שנעשה הפוטנציאל הזה, המוחות שלנו
מתכווננים, מסתכרנים, באנגלית זה קוהרנטיות בין המוחות. מה זה אומר לנו? שאנחנו מקבלים למעשה אנרגיה מפה, שעוברת דרך בלוטת האצטרובל, שהיא הבלוטה של האינטואיציה שלנו, של החוש השישי שלנו, ואנחנו נושמים ובלוטת האצטרובל עוברת פתיחה. היא נפתחת, היא הופכת להרבה יותר חדה, והיא הופכת אותנו לאנשים הרבה יותר מודעים לסביבה שלנו. אתם עדיין נושמים 5-5, לא לשכוח, עם האצבע על הלב, עם האוויר שנכנס דרך האף ללב, והאוויר שיוצא עם האהבה מהלב שלנו לאנשים שאנחנו הכי אוהבים. ומקבלים חזרה אוויר עם תדר של אהבה. התדר הזה של האהבה הוא הרבה יותר מהיר ממהירות הקול. למעשה, אני חושב על הנכדה שלי ומשדר לאהבה, והיא בשוודיה, קולטת שסבא שלה מדבר איתה למעשה, במודע שלו. הוא שולח מהלב את התדר הזה שיש לנו סביב הלב, התדר הזה שאנחנו אחד ליד השני מרגישים בו, כי הוא סדר גודל של 1.5 מטר סביבנו, ואנחנו יכולים מהלב שלנו לחוש מי בקוהרנטיות שלנו, מי אוהב אותנו, מי רוצה להיות לידינו, ליד מי אנחנו רוצים להיות, מהלב שלנו. אז הלב זה המוח הראשי שלנו. תודה רבה לכם, ואני מאחל לכם שתנשמו כל יום 5-5. בהצלחה. עברו 5 דקות, חברים. תראו איזה תודה שילוב. רבה לדוקטור אלי יהלום, זה מדהים שאתה מחבר את הנשימה הזאת גם לפורמט הזה של 5-5-55. אני רוצה רק לציין שפגשתי את אלי כבר לפני כ10 שנים, שהוא ארגן את הכנס מדע ותודעה הראשון באוניברסיטת תל אביב, יחד עם פרופסור עודד מימון, ואני עזרתי לו כמיטב יכולתי בנושא. לדוקטור אלי יהלום יש גם ניסיון של מעל 30 שנים בהקמה וניהול של חברות בתחומי ה-Life Science. הוא גם חבר הנהלה בבית חולים השיקומי אינטגרטיבי מדיקל קר, וכאמור הוא גם מלמד את הנשימה הטקטית לפני לוחמים לפני שהם יוצאים לקרב או בחזרה הביתה, שזה באמת בימים אלה מאוד מאוד חשוב. וכאמור הוא למד את זה מהמאסטר הגדול אושו, שהיה עוזר שלו, אז משהו חדש שלמדתי רק בתקופה האחרונה. אז תודה רבה לאלי, ואנחנו נחזור אליך עוד מעט בשלב של השאלות. אנחנו עוברים עכשיו לגילי רון. גילי רון היא מעל 30 שנה בעולמות ההייטק. זה מדהים שיש כל כך הרבה אנשים שמחברים גם את הנושא של ההייטק וגם את הנושא של התודעה. באמת מרשים. והיום גילי מנהלת שותפה בקרן הון סיכון אמריקאית שמשקיעה בטכנולוגיה, והיא גם חוקרת מעל 20 שנה ולומדת את עולמות התודעה, הפוטנציאל האנושי, והיא גם מוסמכת במספר שיטות לתכנות של התת מודע, מורה ותלמידה ודרך היוגה, ומחברת הספר כשזיקית פוגשת זיקית. נשמע ספר מאוד מאוד מעניין. אולי תספרי לנו עליו בשלב השאלות. אז את תספרי לנו היום על התעוררות המסע פנימה ליצירת תנועה חדשה. 5 דקות 55, בבקשה, במה שלך. כן, לא יכולתי האמת לבקש פתיחה יותר טובה אלי מהפתיחה שלך, שהדגמת בעצם מה זה נוכחות, שזה המקום היחידי שניתן בעצם ליצור בו משהו חדש. אז אני באמת רוצה לדבר על מה היא תנועה יוצרת, תנועה בוראת. אני חושבת שכולנו שומעים כל הזמן שמחשבה יוצרת מציאות. יש עשרות קורסים שמלמדים אותנו איך ליצור מציאות מיטיבה, ובכל זאת גם ברמה האינדיבידואלית וגם ברמה הקולקטיבית, בוודאי ברמה הקולקטיבית, אני חושבת שכולנו נסכים שאנחנו לא חיים במציאות מיטיבה. והשאלה היא למה? אם יש כל כך הרבה שיטות וזה כל כך קל ללמד ולעשות את זה. הסיבה היא, זה קודם כל נעוצה בהבנה של המהות שלנו, של מהות מערכת ההפעלה שלנו, של מהי בעצם תנועה.
כשאנחנו מדברים על התפתחות, התפתחות מחייבת תנועה, ותנועה מחייבת שינוי, וכשאין שינוי ואין תנועה, או התנועה חוזרת על עצמה, היא קורסת. ובכל זאת, אם אתם תלכו לקורסים שמלמדים על תכנותי התת מודע, הדבר הראשון שיגידו לכם שם, זה שאנחנו 95-97% מהתפקודים שלנו הם אוטומטיים לחלוטין. כי המוח שלנו בעצם שבנוי להישרדות שלנו, בערך עד גיל 7, סופג את מה שקורה סביבנו ומגבש אסטרטגיות הגנה. והאסטרטגיות האלה הולכות לתבניות במוח, והתבניות מופעלות על ידי טריגרים חיצוניים, שהולכים ומשתרשים ומעמיקים, וזה הופך בעצם לדפוסי ההתנהגות שלנו. ואנחנו קוראים לזה ככה זה, ככה אני, ככה העולם, ככה אנחנו, ואנחנו יודעים שככה זה אומר שזו תנועה שחוזרת על עצמה, כי אנחנו יודעים לצפות אותה. אנחנו יודעים מה היה, אנחנו יודעים מה יהיה, זה אומר שסופה לקרוס. אז למה אנחנו בוחרים באופציה הזו? אמרתי שהמוח קודם כל תפקידו לדאוג להישרדות שלנו ולא לאיכות החיים שלנו, ואנחנו מייחסים לו הרבה מאוד, וכך זה בעצם מאפשר לנו את הדבר שאנחנו הכי רוצים כבני אדם, וזה ביטחון, שליטה וודאות על חשבון כל דבר אחר. אין דבר יותר מפחיד משינוי וחדש, כי שינוי וחדש אומר שאין ודאות ואין שליטה. ולא סתם אלי הדגים לנו שיטת נשימה, כל השיטות העתיקות ביותר מדברות על נוכחות, על הווה ועל נשימה כדרך להגיע לשם, ומדיטציה. ולמרות זאת גם אני מורה לפרנה ימה ויוגה, רובנו מאוד מאוד מתקשים להיות ברגע הזה נוכחים, כי זה מפחיד. כי ברגע הזה, במקום היחידי שניתן ליצור שינוי, זה מקום חדש ואין לנו בו לא ודאות ולא שליטה. ומה שאנחנו עושים, לוקחים את המשאב הכי חשוב שיש לנו ליצירה, שהוא הנוכחות שלנו ותשומת הלב שלנו והאנרגיה שלנו, ומשקיעים שוב ושוב, כתוצאה מהטיית השליליות של המוח, באמונות ובדפוסים שאנחנו מכירים כדי לשלוט ולהבין את המציאות שלנו, ובכך אנחנו מטעינים שוב ושוב את אותם דפוסים ואת אותם מציאות ובטוחים שכך הוא. והדרך היחידה בעצם ליצור שינוי היא לשנות את כיוון התנועה, מתנועה חיצונית לתנועה פנימית. אני חושבת שהדבר הכי חשוב קודם כל הוא מודעות, מודעות לכך שכך אנחנו פועלים, והרצון לייצר שינוי. והרצון לייצר שינוי דורש אחריות ובחירה. כדי לייצר תנועה פנימית, אולי אני אגיד כמה מילים על מהי תנועה פנימית, מה מאפיין אותה. תנועה פנימית או תנועה בוראת. תנועה בוראת היא חייבת להיות תנועה פנימית, היא תנועה שנובעת מתוכנו. היא נובעת מתוכנו, היא קשורה לא רק למוח שלנו לתבניות מנטליות, או יותר נכון, היא לא קשורה לתבניות מנטליות, אלא לתחושת ההתרגשות וההתרחבות, כמו אדוות במים, כמו שזורקים אבן ויוצר אדוות במים, שיוצר התאבכות גלים בונה. זאת אומרת, כל גל מחזק את הגל השני, וככה יכולה לייצר מציאות, וזה מקשר אותי לדבר השני, שזה קוהרנטיות. קוהרנטיות בין כל רמות המימוש שלנו. לא רק הרמה המנטלית, גם הרמה הפיזית, גם הרמה הרגשית, גם הרמה האנרגטית שלנו, כדי שיווצר שינוי. ויותר מזה, זה תנועה שאין בה מאמץ או תיקון, אלא הפוך, קבלה ונוכחות, והיא תמיד תנועה בעדנו. היא אף פעם לא כנגד, לא כנגד משהו בתוכנו, ובוודאי לא כנגד משהו מחוץ לנו. כשאנחנו מתנגדים למשהו, אנחנו תמיד מחזקים את מה שאנחנו מתנגדים לו. זה נהדר בשרירים, אבל זה פחות מומלץ כשאנחנו רוצים ליצור מציאות חדשה. ולכן הדרך לייצר מציאות חדשה זה ראשית לשנות את כיוון התנועה. אלי נתן דוגמה אחת של נשימה. אני תמיד אומרת שההתחלה הכי טובה זה לשים סימני שאלה, להפוך כל סימן קריאה לסימן שאלה שיאפשר מרווח. ואם נצליח אפילו פעם אחת לייצר פרשנות שונה או נוספת למציאות שלנו, לתחושות שלנו, לפרשנויות שלנו, כבר יצרנו תנועה חדשה שלא חוזרת על עצמה. וחייבים להבין שזה גם המהות שלנו, בשביל זה באנו לפה, להיות אנחנו, גם אם אנחנו לא יודעים מי אנחנו ואיך קוראים לזה, באנו לבטא את עצמנו. כמו תאי הגוף, תא הכליה לא צריך להיות תא כבד, והוא לא צריך להיות תא חול, והוא גם לא יודע אם הוא תא חול או תא כבד, הוא עושה את תפקידו
ככה גם אנחנו כתאים בתוך מערכת גדולה יותר. ולכן כשאנחנו נהיה אנחנו, לא רק נטיב עם עצמנו, אלא גם בגלל שכולנו מחוברים, נטיב עם המערכת הגדולה יותר שאנחנו תאים בתוכה. והזמן לעשות את זה הוא עכשיו, כשהכך הזה שלנו מתערער כדי לעורר את התנועה הפנימית בתוכנו. יעל יקירתי, אין לי, אני לא רואה את הטיימר, אז את צריכה להגיד לי, נגמרו 5:55. תודה רבה גילי. זה מאוד, תמיד זה מאוד מאוד יפה לראות שההרצאות מתחברות, למרות שאני לא מזמין אנשים לפי זה נושאים או משהו, אבל תמיד יש קשר בין ההרצאות, ובאמת דיברתי יפה על התנועה הפנימית. אנחנו בעצם יוצאים החוצה ואז נכנסים פנימה, זה בעצם התנועה של כולנו. אנחנו רואים את זה אגב בבוקר, אנחנו יוצאים מהסינגולריות, מהמקור, ובערב חוזרים לשם, לשינה, וקצת מתחברים לאחדות הזאת. אז אנחנו נחזור אלייך בשלב של השאלות. תודה רבה גילי. אנחנו עוברים עכשיו למאיה ורדימון, שהיא מנהלת תחום חינוך, מנחה בחירה בתהליכי התפתחות במרחב מודעות, והיא תספר לנו על משהו מאוד מעניין, שרובנו, אני חושב רוב האנשים הם הורים, אז הם, או לפחות המבוגרים הם הורים, אז הם התנסו בזה. אז היא תספר לנו על הורות מודעת, להיות הורים טובים לעצמנו. אז בבקשה, 5:55. תודה רבה, ותודה על הזכות להיות כאן איתכם בכזה ערב שכל הנושאים פשוט מסתנכרנים ביחד. אז שלום לכולם, ואני רוצה היום לדבר איתכם על נושא שנוגע ממש בנימי נפשי העמוקים ביותר. הורות מודעת, הנושא הזה כאימא לשתי בנות מדהימות, אני חווה ממש מדי יום ביומו אתגרים ושמחות ותהיות שמלוות את המסע הזה שנקרא הורות. זה מסע שלעיתים ממש מרגיש כמו ערים וגבעות רגשיים שאנחנו עוברים בתוך החיים, ובו זמנית זה גם המסע הכי מעצים בחיים שלנו והכי משמעותי בחיים שלנו. אז הדרך להורות מודעת אצלי התחילה ממש מתוך משבר אישי, שמצאתי את עצמי מגיבה לילדות שלי בדרכים שממש הפתיעו אותי. לפעמים כעסתי והייתי בחרדה, ותמיד הייתי עם תחושה שאני יכולה לעשות הרבה יותר טוב ממה שאני עושה. הרגשתי שהתגובות טבועות בי, שאין לי עליהן שליטה, שהן מגיעות ממש ממקום עמוק שאני לא מכירה בתוכי, שאני לא יודעת, ולפעמים אפילו הרגשתי כמו אמא שלי. זה הוביל אותי למסע של חקירה עצמית, למידה והתפתחות, ומה שגיליתי שהורות מודעת בשבילי היא לא רק איך אני מגדלת את הילדות שלי, אלא בעיקר על איך אני מגדלת את עצמי. הורות מודעת בעצם פועלת בשני ערוצים מקבילים, וחשוב להבין את שניהם. הערוץ הראשון הוא מול הילדים שלנו, זה ערוץ גלוי ומוכר, להיות נוכחים, לנשום, להיות איתם באמת ברגעים שאנחנו מבלים איתם ביחד. להקשיב להם, להיות בתשומת לב אליהם, לא רק גם למילים שהם אומרים, אלא למה שקצת מעבר למילים, לטונים. להגיב מתוך הבנה עמוקה של הצרכים הרגשיים והפיזיים של הילדים שלנו, לראות אותם כמו שהם, ולא כמו שאנחנו היינו רוצים שהם יהיו. אבל הערוץ השני, וכאן מגיע החלק המאתגר והמשמעותי ביותר, זה הערוץ שמלמד אותנו בעצם את החיבור לילדה הפנימית ולילד הפנימי שבתוכנו. זה ערוץ שמזמין אותנו להתבונן פנימה, ממש פנימה, לתוך עצמנו, אל אותה ילדה ואל אותו ילד שהיה שם אי פעם, אי שם. נראה לנו שאנחנו השארנו אותם איפשהו מאחורה, אבל הם איתנו לנצח. אנחנו צריכים להכיר בזה שהדרך שבה גדלנו משפיעה עמוקות על האופן שבו אנחנו מתנהגים אחר כך כהורים. וכאן אנחנו מגיעים למושג הזה החשוב שהוא העברה בין דורית. אתם בטח מכירים את המושג הזה, זה מעין מסורת רגשית לא מודעת שעוברת בתורשה, שבה אנחנו משחזרים את הדפוסים שהתקבעו בילדות. למשל הורה שגדל בבית עם תקשורת לקויה או איזה שהן בעיות רגשיות, עלול ממש לשחזר את אותה תקשורת ואת אותם הבעיות הרגשיות עם הילדים שלו. או ילד שחווה דחייה עלול למצוא את עצמו אפילו דוחה את הילדים שלו ברגעים של מצוקה. אבל זה, תדעו לכם, זה ממש החלק המעצים. כי ברגע שאנחנו מודעים לדפוסים האלה, יש לנו
המודעות מאפשרת לנו את הכוח לפעול ולבחור אחרת. ואני רוצה עכשיו ללמד אתכם תרגיל ממש קצר, נשאר לנו ממש לא הרבה זמן, תרגיל קצר שכשאתם מרגישים שאתם נמשכים לדפוסים, שאתם מרגישים שאתם מאבדים שליטה, שאתם מרגישים שאתם מגיבים לא כמו שהייתם רוצים, אז תודה לאלי שכבר לימד אותנו את הנשימה ותרגלתי אותה כל 5 דקות. אנחנו עכשיו נעשה תרגיל נשימה נוסף שנתנסה יחד, שיעזור לנו להתחבר לעצמנו ולהפוך את הקוטב הזה מבפנים. אז תשבו רגע בנחת, תעצמו את העיניים, קחו נשימה עמוקה. עכשיו תוציאו את כל האוויר החוצה, ממש מהפה, תרגישו איך כל האוויר יוצא לאט לאט לאט, כאילו אתם סוחטים את כל האוויר, ארוך ארוך לצד השני של כדור הארץ, ועכשיו נשארים בלי אוויר, לא לוקחים, וסופרים בלי אוויר 10 שניות. בלי לקחת שאיפה, בלי אוויר, יכול להיות שאתם תחנקו לרגע, אוקיי, וקום, ורק אז מוציאים עוד קצת אוויר החוצה, ובפה פתוח, שואפים אוויר חדש, וזה עושה ממש ריסטארט במוח, אנחנו תכף נחזור על הנשימה הזאת שוב. אפשר ממש לברך כאן, וברוך המבדיל בין חושך לאור, כי זה הרגעים שאנחנו נשאבים אל המקומות האלה שכביכול אין לנו שליטה. אז בואו ניקח שוב פעם, שאיפה עמוקה דרך האף, נשיפה ארוכה דרך הפה, ארוך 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 ארוך, תעצרו את הנשימה, לא לנשום 10 שניות. הללויה. אז אנחנו ממש תרגישו רגע את הריסטארט הזה במוח, זו המטרה. אני מבקשת שתפעילו את הנשימה הזאת בכל פעם שבו אתם מרגישים את המשיכה הזאת עם מטה. לא משנה אם הילד שלכם יצבן אתכם או הילד הפנימי שלכם כרגע חווה איזו חרדה קיומית או פחד מוות, ואנחנו באמת בתקופה מאוד מאוד מאתגרת. אז תשתמשו בכל פעם שתרגישו את המשיכה הזאת כלפי מטה. אז באמת מסע ההורות זו הזדמנות לרפא את הפצעים הישנים שלנו, לשבור את הדפוסים הלא בריאים וליצור קשר עמוק ואותנטי עם הילדים שלנו ועם עצמנו. כשאנחנו מטפחים את הילדים הפנימיים שלנו, אנחנו מרפאים את הפצעים הישנים, אנחנו יוצרים מערכת יחסים בריאה וחדשה, גם עבורנו וגם עבור הילדים שלנו. זו המתנה הגדולה ביותר שאנחנו יכולים לתת. אז תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה מאיה על הרצאה באמת מעניינת, מחברת, אוהבת. עוד פעם, אנחנו רואים את הקשר בין כל 3 ההרצאות, שזה מדהים. נכון, זה באמת הכל מרגש. מתחבר, הכל קשור. אנחנו עוברים עכשיו לשלב השאלות. אנחנו מתחילים מדוקטור אלי יהלום. אלי, אוקיי, מיד נהיה בפאנל ביחד. אני רוצה לשאול, מה הוביל אותך, בן אדם כמוך, להגיע לפונה, לאושו, לפגוש אותו? מה גרם לך להגיע לעשות את המסע הזה? שנת 73 הייתה פה מלחמת יום כיפור. יש הרבה אנשים שלא היו אז בחיים, ואנחנו צריכים לגדל ולהסביר להם מה זה יום כיפור כאן. ואני נכנסתי למצוקה מאוד גדולה של חוסר אונים להציל את החברים שלי שעלו השמיימה. מאז אני מדבר איתם שהם בשמיים. כל לילה לפני השינה אני משוחח איתם. מספר להם מה עשיתי פה. למעשה הטראומה הזאת שאני חוויתי הפכה אותי לאיש שצומח כל הזמן, מטראומה לצמיחה אינסופית ללא שום פחד. כי מה שאני עברתי אחר כך, אין לי שום פחד בחיים, אתה יכול לעשות הכל. אין שום מכסה לסיר יותר. ואני פשוט ברחתי, השתחררתי מהצבא, ברחתי מפה, הייתי בפרס שנה, ושחומני הגיע, עזבתי את פרס ונדדתי במזרח, כל הגורים הכי גדולים בעולם. הייתי עוזר של אחד אחרי השני עד שהגעתי במקרה לבגואן, בפונה,
והוא הסתכל עליי, לקח לו 2 שניות להבין בדיוק מה הבעיה. אתה PTSD סטייג' 3, ואני פעם ראשונה שמעתי את המילה הזאת, PTSD. אף אחד בארץ לא ידע מה זה, לא של לדבר על זה ולא של לרפא את זה. כן, זה היה באמת קשה. הוא העביר אותי סדנאות ולימד אותי את הנשימה הזאת, ואני בניתי לו גן ירק ענק מאחורי הבית, שסיפק ירקות לכל האוכלוסייה של האירופאים וכל העולם שבאו לשמוע את בגואן, מדבר על אהבה, ולא הבינו אפילו מה זאת אהבה שהוא מספר עליה. ואני שהייתי איתו ליד ממש 24 שעות ביום, יודע בדיוק למה הוא מתכוון. וכשביקשתי ממנו לשחרר אותי, הוא ביקש ממני טובה אחת, שאני אפתח לו את הסניף של אושו בישראל. אמרתי לו כן, אני נורא פחדתי ממנו, הייתי בן 22, ואני ממש רציתי שהוא ישחרר אותי, שייתן לי ברכה. ואני הגעתי לישראל, אבא שלי ממש היה בהלם ממני, ואמרתי לו, אבא, זה רק מודל משופר, זה בסדר, אל תדאג, הכל בסדר. הלכתי ועשיתי דוקטורט ב9 שנים הבאות בתקשורת בין חיידקים לשורשים, החלפת סיגנלים. גם שם המנחים שלי לא הבינו מה אני עושה בדיוק. הייתי צריך להוכיח להם את זה ברמת המסנג'ר RNA, איך זה נוצר. ופה סיפרו על איך עוברת תורשה, זה אפיגנטיקה שאנחנו יודעים שעוברת מדור לדור, ואנחנו מנחים את זה לילדים. ופה אני רוצה לספר לכם את הקשר בין שלושתנו, בין ההרצאות, שאני מנחה אנשים בנשימה לריפוי, אני מרפא אותם, אנשים עם מחלות קשות מאוד. לאחרונה אחת, בת עוד מעט 40, עם 2 ילדות, עם ילדה וילד, ושאני התחלתי להנחות אותה בנשימה 5-5, כל התדר בבית השתנה. והיא שלחה לי סרטון של הבת שלה, בת 6, יושבת ועושה עם האצבעות 1, 2, 3, 4, 5, ונושמת יחד עם האימא שלה 5-5, והאימא שואלת אותה, אז מה זה עושה לך? אומרת, אני לא רבה יותר עם הילדים בבית ספר, והם התחילו לבקש ממני ללמד אותם את הנשימה המיוחדת הזאת, שעושה את הקשר בין ההורים לילדים. ומה שמאיה סיפרה כל כך ברגישות, הקשר שלי עם הבנים שלי, עם 3 הבנים שלי, שהם כבר בני 35 פלוס, כולם בהייטק ואנשים נפלאים, ואני לא אדבר עליהם כי זה מרגש אותי. אז הם גדלו בבית כזה, שהאבא שלהם, אם הוא מרגיש פתאום שהוא מתחיל להתפרץ עליהם, שהג'ננה שלו מיום כיפור פתאום פורצת, אז הוא אומר לעצמו, איך אתה מנחה את האנשים? שאתה מרגיש שזה בא אליך, המצוקה הזאת, תשבו בשקט ותנשמו 5-5. דקה. הכל עובר. אז התקפות של מחלות הכי קשות עוברות וחולפות מהעולם, ואנשים נרפאים מנשימה. נכון שאני מנחה אותם פנימה לגוף שלהם, לאני העצמי שלהם, לאהבה, למחילה, לקבלה, ללא שיפוטיות. להעביר ביקורת על עצמך זה בסדר, אבל לא שיפוטיות. וברגע שאתה הופך לבן אדם לא שיפוטי כלפי עצמך, אתה מקבל את עצמך בנתינה ואהבה, אתה יכול להעניק לסובבים שלך, לחברים שלך, לילדים שלך, לבת הזוג או בן הזוג, אהבה אמיתית. כי אהבה אמיתית זה נתינה ללא תמורה, ללא ציפייה לתמורה. ועכשיו אני אחזור לקוהרנטיות. כשאנחנו מסחרנים את המוחות, אנחנו למעשה לא עושים מה שבדרך כלל עושים אנשים בסטרס. הם לוחצים על פול גז ועל הקלאץ'. פול גז וקלאץ', בום, כל האנרגיה נשאבת לסטרס, ואין להם בכלל אנרגיה למחשבה.
ברגע שאנחנו מסוחרנים, שהמוח הקורטיקלי עובד עם המוח של הלב, בסחרון, בקוהרנטיות, וגם עם המוח שבבטן שלנו, עם השני קילו חיידקים. ברגע שאנחנו מסוחרנים, אנחנו אנשים חזקים. אני לא זוכר את עצמי חולה באיזושהי מחלה, חוץ מניתוחים של התערבויות. אני לא חולה כבר 30 או אני לא יודע כמה שנים, אני לא זוכר את עצמי בכלל עם שפעת. אז אנשים שואלים אותי איך זה. אני אומר להם שברגע שאני מרגיש מצוקה, סטרס, או שאני הולך לים, או שאני נכנס לישון לשעה, שעתיים, עד שאני מתאזן וחוזר לעצמי. עכשיו, כל הנושא הזה של קוהרנטיות, לא מלמדים אותנו בבית ספר שיש לנו לב, שיש לנו, סליחה, מוח בלב, 40,000 תאים נוירונים. כשאני סיפרתי את זה בהארטמאפ, שנוסד בקליפורניה, המכון המפואר הזה, שמלמד עכשיו את החיילים, ואני עוזר להם פה ושם ב-20-30 שנה האחרונות, ללמד את החיילים שחוזרים מחו"ל, מאפגניסטן ומכל מיני מקומות, לנשום. לפני שהם חוזרים הביתה, האמריקאים התחילו לעשות סדנאות של חודשים לחיילים לפני שהם חוזרים הביתה. הסיבה היא שהם חזרו הביתה ופוצצו את הבית, הרסו את כל הקשרים שלהם עם הילדים, עם האישה שלהם, או שאנשים חזרו גם כן מעורערות לגמרי. וברגע שאני אתן לכם דוגמה בעינות בר, אחרי 10 ימים שביעי לאוקטובר, בהתחלה הייתי בבית חולים כל היום, כי הגיעו לנו אנשים בטראומה, מסדרות, חרדים, קומה שלמה פינינו בהם וטיפלנו בהם. ביכולת שלנו לטפל בטראומות, שאנחנו כבר עושים את זה 5 שנים במתודולוגיה של ה-inhale או restart. מה אנחנו עושים עם האנשים האלה? אנחנו למעשה נותנים להם, פותחים את הכל, ואז הפצעים מגיל 2, 3, 4, 5 נפתחים פתאום, ואז רואים על איזה שורשים המצוקות יושבות, ואז אנחנו מטפלים במצוקות, ונותנים כלים הביתה לתרגול, וסוגרים את זה, ואנשים אחרי 5 ימים של סדנאות עומק, הופכים להיות אנשים אחרים. הם הופכים להיות אנשים נאורים, אנשים שתורמים לסביבה, שעושים יצירות בלתי רגילות. אתמול בערב התרמה פגשתי את אחד החבר'ה, בניהם 54, שהוא היה בסדנה, הוא היה בן 49. אבא שלו היה בשב"כ ואימא שלו התעלמה ממנו בבית בגיל 2. הוא אחרי הסדנה, הוא אמר לי אתמול, אלי, אני מאז צומח, אני פורץ כל דבר, אין לי יותר דברים שעוצרים אותי בכלל. אני הופך להיות יוצר שאי אפשר לעצור אותו. אז לכן הדברים המיוחדים האלה שפה, מאיה וגילי סיפרו לכם, אתם יודעים שעם הנשימות האלה, מה שאנחנו עוברים, אני עכשיו פתחתי מרחב ריפוי ביקב אג'ור, כל יום רביעי בערב יש מרחב ריפוי. אני מלמד נשימות, אנשים נוספים באים, אני שם להם מוזיקה של פתיחת הפניה לגלנד, את בלוטת האצטורבל, הם הופכים להיות אנשים נפלאים, צינות נפגעים באות ביחד לקבל עזרה ראשונה. אנשי זק"א באים לקבל עזרה ראשונה, ומי שצריך עזרה יותר עמוקה בא לסדנאות של 5 ימים, שהן ניתנות חינם, כי משרד הביטחון כרגע מממן את זה. אז אנחנו פה המצוקה הזאת הגדולה שאנחנו חווים במדינה, היא גם פותחת שער למקומות חדשים. היא פותחת אותנו, את כל החבורה הנפלאה הזאת, אלון יודע, זו חבורה של מדע ותודעה, שאנחנו פורצים את כל הגבולות לדברים. נכון שזה עצוב. נכון שעכשיו אנחנו מדברים עם חלק מהחברים שלנו שנמצאים למעלה. אבל אנחנו כאן, בעולם שלנו, הכל נפתח. פתאום יודעים שאנחנו לא לבד, אנחנו ביחד. אנשים משדרים קוהרנטיות ותעודה אחד לשני, ומדברים גם בלי מילים. אתם תראו בשנתיים קרובות שיהיו פה שינויים, שאנחנו נתחיל לדבר אחד עם השני בלי מילים. הנה הלב.
אני לא רוצה לקחת מכם את הזמן, כי אחרת אני אתן לכם הרצאה של שעתיים. תודה. תודה רבה, אלי, אתה עושה באמת דברים נפלאים עם כל החיילים וגם עם הלומי קרב, אז באמת תודה רבה. אנחנו נעבור לגילי רון. רציתי לשאול אותך שאלה שיכולתי גם להפנות גם בעצם לאלי, איך משלבים בין הייטק לרוחניות או לתודעה? אנחנו מכירים את הסיפור הזה של הנזיר שמכר את הפרארי, אבל האם את יכולה להכניס גם רוחניות או תודעה לעסקים? ואת עושה את זה? כן, אני חושבת, רגע מעצם השאלה, אני לא חושבת שאפשר להפריד. אין דבר כזה. הרוח מפעימה כל חומר. יש אולי הבדל בין תפיסה, ודיברתי קודם על קונסטרקט מנטלי, יש לנו תפיסה של רוחניקיות, בסדר? ואני חושבת שיש סיבה שאנחנו ממתגים את זה כרוחניקיות, ושמים את זה בצד כאילו זה עולם אחר. אז רוחניקיות, אני לא יודעת, כל אחד מגדיר אחרת, אנשים מדמיינים אולי, אנשים הולכים בלבן, מדברים בשקט, שמים קטורת ועושים וובו, וזה לא העולם האמיתי. רוח, זה לאו דווקא רוחניקיות, רוח זה משהו שיש בכל אחד מאיתנו. וכמו שאמרתי קודם, ההרשאה לעצמנו להיות אנחנו, זה בעצם הרוח. זה, כשאומרים שאנחנו בצלם, מה זה אומר שאנחנו בצלם? זה אומר שבכל אחד מאיתנו, יש, אם תרצו, חלקיק או ניצוץ או אלוהות שבאה לידי ביטוי דרכו. וכל אחד מאיתנו קיים, היקום הוא מאוד יעיל, בגלל שהוא שונה, ויש מקום לשונות, לביטוי השונה הזה, וזה הרוח. אני חושבת שהמעבר, אם תרצה, מהתפיסה שלנו, של מחומר ורוח, זה לא מעבר אמיתי, היא פשוט ההכרה, כמו שאמרתי קודם, ההתעוררות למי אנחנו, למה באנו לפה, מה המהות שלנו, ולתת לזה מקום. עכשיו, אם אני נותנת לזה מקום, זה בא לידי ביטוי בכל דבר, ביחסים שלי עם בן הזוג שלי, עם הילדים שלי, עם עצמי, בעבודה, במה שאני עושה, באיך אני עושה את הדברים, כי אני כבר לא שואלת מה אני רוצה להיות, אלא מי אני ומי אני, זה בכל מקום. אז קצת, אני אומרת, יש לי אתגר עם השאלה, כי אני לא חושבת שיש הפרדה. עכשיו, אני מביאה את עצמי לכל מקום שאני באה. אני למשל, אתה ציינת שאני שותפה מייסדת בקרן הון סיכון שמשקיעה בסטארט-אפים. הקרן עובדת במודל שונה מכל הקרנות האחרות שאני מכירה. למה? כי הקרן הזאת בנויה לפי הערכים שלי ושל השותף שלי, שאנחנו קודם כל חברים וחולקים ערכים משותפים. וזה מה שחשוב לנו. היא עדיין משקיעה בסטארט-אפים, והיא עדיין מסביבת תשואה נהדרת גם למשקיעים, והיא יוצרת קהילה, והיא עושה את כל הדברים שמצפים מקרן לעשות, אבל בדרך שלנו. למה? כי אנחנו מביאים את עצמנו, ויש איזשהו תהליך, אתה יודע, זה תהליך אולי של התבגרות של כל אחד מאיתנו, של היכרות, בדרך כלל זה דרך משברים, כי אמרנו שתנועה שחוזרת לעצמה סופה לקרוס, אז הקריסה היא באיזשהו משבר שגורם לנו התעוררות, ואז אנחנו עוברים איזשהו תהליך של רגע להתעורר מהבורות שאנחנו חיים, ואנחנו באמת חיים בבורות בלתי רגילה. אני משתמשת במילה בורות ולא טיפשות. בורות כי אנחנו לא מבינים מי אנחנו ואיזה עוצמות מטורפות יש לנו, מטורפות. וכמה היכולת שלנו באמת לברוא מציאות אחרת. ועד כמה כשאנחנו עושים את זה בתוכנו, זה באמת משתקף במציאות. זה משהו שבאמת קשה לתאר אותו גם בסוף. למידה בעיניי היא רק בחוויה בלתי אמצעית. אתה יכול ללכת לעשרות קורסים, לדקלם מלא דברים, לדעת לעשות על זה הרצאות, אבל בסוף אם אתה לא עובר חוויה בלתי אמצעית עם עצמך, וזה הופך לידיעה, אתה לא באמת יודע. אתה רוצה לשאול שאלה? אלון? כן. רציתי לשאול, אולי תוכלי לפרט לנו קצת על הספר שלך שכתבת? כן, בשמחה. הספר בעצם זה אסופה של דברים שכתבתי במשך שנים, כי אני באמת עושה, זאת אומרת, בנוסף
למה שאני עושה בהייטק. אני אמרתי שאני גם מורה ומתרגלת יוגה, אני גם מלווה אנשים במסע שלהם, ואני בעיקר חוקרת מאוד סקרנית של העולם שלנו והפוטנציאל האנושי, ואני מלווה הרבה אנשים, וכל פעם, ואני גם עוסקת קוראים לזה תקשור, בעיניי זה פשוט חיבור, בלקבל מידע בצורה בלתי אמצעית משדה האינפורמציה הקולקטיבי שלנו, שכולנו מחוברים אליו ולכולנו יש גישה אליו. ואני כל פעם שהיו לי תובנות הייתי רושמת אותם, וכל פעם שגם היה לי פיצוח עם אנשים בשיחות שאני מלווה של נושאים פרקטיים, כי עוד פעם יש פער מאוד גדול בין מה שאנשים מבינים בראש ויודעים להגיד, לבין היכולת שלהם לחיות את זה בחיים שלהם. וכל פעם שהייתי יושבת עם אנשים והיה פיצוח כזה, וריפוי, וקפיצה קוונטית שהם עשו בחיים שלהם, הייתי רושמת לי את הפיצוח הזה בצורת שיחה, כי אמרתי, הנה זה מפתח שיכול לפתוח אולי לעוד אנשים. והספר הוא למעשה אסופה של טקסטים שהם שירים, שיחות עם תובנות, ושיחות עם אנשים שמורידות לפרקטיקה את התובנות האלה, ומה שניסיתי מאוד להקפיד, זה לא לתת תשובות, לא לתת סימני קריאה, אלא יותר לעורר אנשים למסע שלהם עם עצמם. קראתי לזה כשזיקית פוגשת זיקית, כי השיר הראשון שפתח את הספר זה כשזיקית פוגשת זיקית, היא יודעת שהיא אמיתית, כי אז היא פוגשת את עצמה. וזה בעצם איזושהי הזמנה לעורר סימני שאלה ולהזמין אנשים למסע לפגוש את עצמם, כי אנחנו המיקרוקוסמוס של כל הקוסמוס, הכל נמצא בנו, הכל, כל הכלים, כל התשובות, כל השאלות, הכל. אבל אנחנו לא מפנים את תשומת הלב, את האנרגיה ואת השאלות שלנו פנימה. אנחנו תמיד מחפשים תשובות בחוץ, במישהו אחר שיודע. ואני אומרת, אבל אם המהות שלי, אם הייעוד שלי זה להיות אני, איך אני אשאל מישהו אחר שהוא לא אני, מי אני? ואיך אני אקח כלים ממישהו אחר שהם לא הכלים שלי? אני יכולה להגיד לך שעשיתי באמת, אני עשיתי עשרות קורסים, אני סקרנית בלתי נלאית, עשיתי עשרות קורסים בארץ, בעולם, אצל טובי המורים, באמת לא עשיתי את זה בשביל תואר, אלא מתוך הסקרנות, ולכן תמיד בחרתי את המורים הכי טובים והכי מאתגרים שיכולתי למצוא, ולמדתי המון שיטות, כי אני מאוד לא, זאת אומרת, בסוף כל הנחלים מובילים לאותו ים, ואני יכולה להגיד לך שכל פעם החוויה שלי הייתה גם לימדו אותי מלא שיטות, בסוף תמיד בחוויה הבלתי אמצעית שלי שהובילה לידיעה אמיתית שלי, שאני לא יכולה להעניק אותה לאף אחד אחר, הוא צריך לחוות את זה בעצמו, הייתה שונה מהדרך שלימדו אותי. יכול להיות שזה קשור למהות שלי, לאיך שאני לומדת, זה לאו דווקא נכון לגבי אחרים, אבל זה לימד אותי לפנות פנימה ולא החוצה. ועוד משהו שחוויתי בקורסים האלה, שהמוטיבציה הרבה פעמים של אנשים שבאו לקורסים היה כדי לתקן משהו שלא בסדר אצלם. ומישהו אחר יודע לתקן. אני אומרת, אם אני משובשת, כנראה שמתקן בחוץ, ואם מישהו רוצה לתקן, אז כנראה הוא מושך עליו משובשים, זה תנועה וקולטן. ואתה יודע, עם השנים יש המון קלישאות שאנחנו כולנו אומרים אותם, אבל כשאתה חי אותם, הם פתאום כאילו משהו מטעין אותם, והם מקבלים את האנרגיה הזאת, שבסוף הכל אצלנו, והתנועה היחידה שמביאה להתרחבות, להתעוררות למי אנחנו, לקוחות שלנו, היא רק תנועה של קבלה ואהבה. כל כך פשוט וכל כך קשה, ואני אומרת תמיד, האהבה זה הפתרון הכי רדיקלי, אבל שלא ניסינו אותו אף פעם. שחס וחלילה לא נגלה שטעינו. אז את רוצה לשאול אותי עוד שאלות או מישהו אחר? כן, בעיקרון בתוכנית היא שבפאנל גם אנחנו נותנים הזדמנות לאחרים לשאול שאלות, אז אלי או מאיה, יש לכם שאלה קצרה לגילי וגם תשובה קצרה, כי אנחנו נקראת סיום של הקטע הזה? לי יש שאלה לגילי, בבקשה. גילי, אני הקמתי לפני 3 שנים סטארט-אפ שנקרא Air Shading, זה לוויינים שפורסים גלימות מול השמש, למעשה ליצור רשת צל על כדור הארץ, וזה בתהליך עם הטכניון וכל מיני זה. ואני עזבתי, פשוט כאילו מצאתי את עצמי לפני שנה,
עוזב מול כל המשקיעים והכל, אמרתי להם, חבר'ה, אני בהולד, אני עכשיו מטפל פה בחיילים. גם לך היה הרגשה שעם תחילת המלחמה, שהכל נפתח, דרך אגב, אף אחד לא ידע שהייתי אצל אושו עד השביעי לאוקטובר. גם אף אחד לא ידע שאני הייתי פוסט-טראומטי, חוץ מאנשים שהגשתי להם תיקים למשרד הביטחון. אף אחד לא ידע, וזה פתאום הכל נפרץ ונפתח. האם גם לך קרה משהו כזה בעבודה ובחיבור הזה בין ההייטק לבין הלב שלנו? וואו, זה קשה לענות על כך, אבל אני אגיד שראשית בעיניי טכנולוגיה עבורי היא, אתה יודע, וגם זו תשובה שקיבלתי במה תפקיד הטכנולוגיה בעולם, תפקיד הטכנולוגיה, אגב, אין אף פעם תשובה אחת לשאלה אחת, תמיד יש הרבה תשובות וזה מה שיפה, אבל אספקט אחד שקיבלתי שאני נורא אוהבת, שטכנולוגיה היא בעצם תפקידה לצמצם פערים של אמונה. מה הכוונה? אני, נגיד לפני גוגל והאינטרנט, היית אומר, מה גילי, מה הבעיה? תזרקי שאלה, תקבלי תשובה מהידע שייך לכולם, תזרקי שאלה, תקבלי תשובה, את רוצה להיות בקשר, את רוצה לתקשר עם מישהו בארצות הברית, אין בעיה, תעשי את זה, אני לא אם הייתי אומרת לך את זה, היית שולח אותי לשלוותה. לא הייתי. לא אתה, אבל מישהו אחר. תחשוב, זה לפני האינטרנט, לא, היום אתה, מה בעצם האינטרנט, ברגע שהרעיון הזה, יש מסה קולקטיבית שמוכנה לרעיון הזה, אז הרעיון הזה יורד ומתממש, ועצם שימוש שלנו בטכנולוגיה מנגיש לנו את הרעיון. העניין הוא שעוד פעם שהשינוי הוא יותר עמוק מזה, וצריך, אתה יודע, אנחנו צריכים להשתמש בטכנולוגיה לא ככיסא גלגלים, אלא כמקלות ההליכה שמשחררים אותם ומאפשרים לנו לדעת שזה רעיונות שהם כולם חיים בנו ואפשר לממש אותם אחרת. אז זה בנוגע רגע לטכנולוגיה בכלל והקשר. והשביעי באוקטובר, תראה, זה אירוע כואב מאוד. אני חשתי אותו, דרך אגב, זה אירוע גם ברמה הקולקטיבית, לא רק של מדינת ישראל, אנחנו נמצאים בתקופה, וזה כבר נושא אחר לגמרי, של באמת שינוי, אני חושבת שהאנושות לא חוותה אף פעם. וחלק משינוי כדי לערער את התבניות זה באמת לעשות זעזוע ברמה כזו שכל מה שאתה מאמין בו לא יעבוד יותר, ולא תהיה לנו אלא הברירה להיכנס פנימה וליצור בו משהו אחר ולהעביר את הכוח חזרה אלינו, מה שאנחנו ויתרנו עליו מזמן. אז השביעי באוקטובר אני חושבת עושה התעוררות, צערי במחירים מאוד כבדים, אבל עושה התעוררות, ואני בטוחה שצפוי לנו עתיד הרבה יותר טוב, ואני בטוחה, אני מרגישה ואני רואה את זה, אני גם מעבירה מדיטציות וסדנאות נשימה מאז השביעי באוקטובר בחינם לקבוצות גדולות של אנשים, ואני שומעת מאנשים גם שאתה לא מצפה מהם פתאום מוזיקה אחרת ושאלות אחרות, אז כן, כן, יש בהחלט התעוררות, ולי יש הרבה סיפורי התעוררות, אבל קצר הזמן מלהכיל זאת. כן, אנחנו צריכים לסיים, אז תודה רבה לך, ואנחנו עוברים לשלב השאלות למאיה, השלב האחרון של האירוע הזה. שלום. אז דיברת על בעצם הורות מודעת, הבנתי שיש לך שתי בנות, אז קודם כל באיזה גילאים הבנות שלך? 18 ו-14. וואו, הגיל של הטיפש 10, אומרים שזה הכי מאתגר, אבל זה גיל נפלא, אני חושב שכל גיל נפלא. כל אחת התגרה אותי באופן הייחודי שלה. כן. אז בעצם מדברים על זה שאנשים שקרובים אלינו, במיוחד המשפחה שלנו, זה השתקפויות שלנו, ככה גם את מרגישה, ככה את מרגישה גם בהורות? אני מבחינת השתקפויות, האופן שבו אני מתבוננת על העולם, זה שהכל זה השתקפות שלנו, גם אתם, הנה היום אנחנו יושבים כאן והסינכרון בינינו והקוהרנטיות וההשתקפויות פשוט מרגשות. גם המשפחה, אני מאמינה שאנחנו חוזרים לאותה המשפחה ובאים לעשות את העבודה המשותפת, וכשאני הייתי ילדה אז איבדתי את אחי ממחלה קשה, כך שהפוסט טראומה שלי היא לא ממלחמה אמנם, אבל היא מהחיים. ממש ראיתי את אחי קטן, ילד קטן, חולה בסרטן, ולוקח את נשימתו האחרונה ומת. הייתי בת 12, ובגיל מאוד מאוד צעיר, גם לי היה גיל טיפש 10 מטורף, יצאתי בעצם למסע הזה של לימוד עצמי, להכיר מי אני.
לדעת מי אני, כבר בגיל 19, אז זכיתי לצאת למסע הזה. די מוקדם ילדתי אותן, כך שכל השנים האלה של הגידול, עוד לא הייתי אימא מודעת בתחילת השנים, כי אין מה לעשות, בשנה הראשונה, בעקבות המחלה של אחי, רצתי עם הבנות שלי לבית חולים, עם הבת הגדולה, מפחד וחרדה, ואותה זעקה שליוותה אותי, אותו פחד אימה, שאפילו לא ידעתי שאני באמת מפחדת. הילדה הייתה מעל החום, מבחינתי החום הזה עשוי להיות מחלה קשה. וכשהתחלתי את תהליך ההתפתחות שלי, הבנתי בעצם מה הנקודות הלחוצות בתוכי, מה זה הטריגרים האלה שמפעילים אותי גם בהורות ובתגובות. אז בהחלט, אנחנו מגיעים עם בחירות נשמתיות, עם שותפויות, הילדים שלנו הם ממש, אני רואה את הילדות שלי כשותפות שלי בחיים האלה, שותפות למסע הזה שנקרא אימהות, הם המורות שלי, הן מלמדות אותי דברים שאני לא ידעתי, כי באמת הרגשתי לפעמים שאין לי את החלק הזה במוח, אמרתי לעצמי, אין, לא התפתח, אני לא קיבלתי את זה, אז איך אני יכולה לתת את זה? והם ממש היו מורות מדהימות. ועדיין. ובמיוחד אני אוהבת את המראות שהן משקפות את ההצלחות שאני חושבת שאין לי או שלא היה לי, וכשאני רואה את הבת שלי טובה במתמטיקה למשל, שאני ממש גרועה בזה, אז אני אומרת וואלה הנה היא עושה את זה, אז זה גם אני, אז ההצלחה הזאת זה גם אני. כן, ילדים זה גאווה נפלאה בהחלט. וגם אתגר, חתיכת אתגר, יש כאלה שאומרים ילדים זה נחת, אני לא יודעת איפה הם ההורים האלה, אבל אני רוצה להפוך את זה לנחת. זה גם וגם כרגיל. רציתי לשאול, אני אשאל עכשיו שתי שאלות ביחד, כי אולי הן קשורות. איפה את מלמדת, איפה את מנהלת את תחום החינוך, ובעצם את מלמדת הורים, רק הורים, או את מלמדת הורים וילדים, או כלומר ילדים לבד, הורים לבד או ביחד? אני אספר, ממש בסיום המפגש הזה, אני עולה לפעם ראשונה שאני מתחילה קורס חדש שפיתחתי אותו, אני חושבת שפיתחתי אותו כל החיים, אוקיי, בהורות שלי ובאתגרים, אבל פיתחתי אותו בחצי שנה האחרונה בעקבות הפניות שקיבלתי מהורים רבים. אני מורה להתפתחות אישית במרחב מודעות, 12 שנה, למעלה מ-12 שנה שאני עובדת עם פרדי מרגלית, וכמנהלת תחום חינוך במרחב מודעות, שאני מלמדת את כל השנים של ההתפתחות, שנה ראשונה מרחב הכוח, שנה שנייה מרחב מנהיגות, שנה שלישית זה קורס המטפלים שלנו ברידמן, ומכשירה גם מנחים לעשות את זה. אז לפני 5 שנים פיתחתי מהכוחות, מהשלב הראשון, מהשנה הראשונה, תוכנית חינוכית לבתי ספר, אז אלי אמר לא מלמדים את הילדים לנשום ולב, אז יש, תדעו לכם, התוכנית התודעתית הראשונה, ואני חושבת שזאת הייתה ההרצאה הקודמת שלי איתכם, אלון, שסיפרתי על תוכנית המשחק. אז תוכנית המשחק קיימת במשרד החינוך, והם ממש לומדים לגלות את הכוחות הפנימיים שלהם ולהפעיל אותם מתוך עצמם, הם לומדים להפעיל את כוח ההגנה מתוך עצמם, את כוח הראייה הפנימית, הם לומדים לשלוח כוונות, כמו שאלי תיאר בנשימה, לשלוח את הכוונות, להאיר ככה את הסביבה, ממש לומדים והלכה למעשה גם רואים הצלחות, כי כשילדים עושים את זה, זה וואו, ילדים מאוד טובים בזה. אז בעצם 12 שנים שאני מפתחת תכנים ויוצרת תכנים, ואני משתעממת אחרי כמה זמן, אז אני פתאום אומרת אוקיי, הגיע הזמן למשהו חדש, ובאמת אני כבר לא מלמדת את השנה הראשונה במרחב מודעות, את הכוח, אני רק מלמדת את השנייה והשלישית, ומנהלת את כל התחום החינוכי עם משרד החינוך, שזה, אני לא מתלוננת, אבל זה מאתגר, כי המערכת הזאת היא מערכת מאתגרת, יש לו אינטרסים אחרים אולי, אבל אני מניחה ומאמינה, כמו שאמרתם והדבקתם אותי בזה היום, גילי, הדבקת אותי באופטימיות הזאת, וגם אתה אלי, אני מאמינה שיהיה טוב, אני מאמינה שהספינה הזאת תטבע, ומה שצריך לטבוע איתה יטבע, ויש שם סירות הצלה שרק מחכות לתת את מה שצריך לילדים, כי זה דבר ממש חשוב. אני אשמח לשאול את מאיה שאלה. אפשר או לא? בבקשה. כן, אנחנו, א' רציתי להגיד שהמסר האופטימי כמובן נפלא וכולנו שותפים לו. אנחנו באמת בשלב הזה מפנים לאלי או לגילי לשאול שאלה, אז בבקשה אלי. אני רוצה לחבר את מה שגילי אמרה קודם ומה שמאיה. אנחנו מלמדים ואנחנו חושבים שאנחנו במודע
מנהלים 5%, והתת מודע שלנו סדר גודל של 95%. זה אולפן ההקלטות שקולט הכל, יש לו הכל. ואני מרגיש, ואני קיבלתי את זה גם מאושר, שברגע שאתה מתרגל נשימות, אתה הופך את המודע שלך לבין 10 ל-15% ול-15%. וכשאתה עובר למצב שהמודע, תוך כדי נשימה ותרגול, הופך להיות יותר, החלק העיקרי יותר, שמנהל את התת מודע, אתה הופך להיות בן אדם מואר ונאור למעשה, ויכול להשתמש בכלים שיש לנו גם לריפוי אישי. ולכן אני אומר שאני עוזר לאנשים לרפות את עצמם, אני מדריך אותם לרפא את עצמם, כי הכוח הפנימי שכל אחד בשיטות שלו, ביכולת שלו, קיים אצלו בפנים, ולמעשה אנחנו רק צריכים להכניס את האנשים, להתניע אותם ולכוונן אותם, ולהעלות את המודע שלהם שישלוט בתת מודע. אחרת, התת מודע מנהל אותנו, הוא נכנס לסטרס, למגננה, הוא רוצה לברוח או לקפוא. תת מודע מגן עלינו, זו המטרת העל שלו. אנחנו כן, ואנחנו רוצים לנהל אותו, אנחנו רוצים להיות על הגלשן של החיים שלנו, שאנחנו מנהלים את החיים שלנו. ואיך מישהי אמרה לי, שאני נורא אוהב, אמרה לי, אלי, אתה שם זין על כולם, סליחה על הביטוי. אני עושה את זה באהבה, אני עושה את זה שאני מנהל את החיים שלי ואת הסובבים אותי. אני לא פוגע חס וחלילה באף אחד, אבל אין אצלי מוסכמות. את בדיוק אמרת את זה, וגילי אמרה את אותו דבר, אין אצלי מוסכמות יותר בכלל. אחרי מה שעברתי... אלי, אנחנו אולי ניתן גם הזדמנות לגילי לשאול שאלה? גילי, בבקשה. אתה לא שאלת אבל שאלה, אתה לא רוצה לשאול מה השאלה? אני בסדר. תשאלי את מה השאלה, גילי, זה בסדר. אני... רק אם יש לך. אז זהו, לא, אני מסכימה עם כל מילה שאמרת, וזה באמת עבודת קודש. קודם כל ההורים של הילדים יש את זה באופן טבעי, הם לא מקלקלים להם את זה, והלוואי ויכניסו את זה לתוכניות דווקא כן לבתי הספר, למרות המערכת הקשה, כי היום מרבית הילדים מבלים שם את מרבית הזמן. אז השאלה באמת איך נותנים את הכלים האלה, את יודעת, בבית ספר זה ממש נמצא במסגרת הבית ספרית, בשעות הפעילות הרגילות עם המחנכת מגיעה מדריכה וממש מלמדת, גם המחנכת מתבוננת כדי שהיא תוכל במהלך השבוע לשאול את הילדים ולעזור להם להפעיל את הכוחות מתוך עצמם, במקום לחפש פתרונות בחוץ, במקום שלצורך העניין המחנכת תפתור בינו לבין החבר, אז היא אומרת לו איזה כוח אתה יכול להפעיל מתוך עצמך עכשיו. אז באמת הפעילות הבית ספרית... בכל בתי הספר היום זה נמצא? זה לא נמצא בכל בתי הספר, זה היה החלום, שמשרד החינוך שמימן ופיתח את זה ואמר, את תהיי אמא פונדקאית, תולידי את התינוק ואני אקח אותו, אבל אני נשארתי עם התינוק. ולהביא את התינוק הזה למשרד החינוך זה ממש דורש להיות בשיווק ותחרות עם 5,000 תוכניות אחרות. אני מוכרת נהדר ויש לי תוכנית מהממת, אבל עדיין זה מחירה. זה לא נמצא בליבה של המערכת, וזאת הייתה מטרת העל שלי, שזה ייכנס לתוך הלב, והמחנכות ילמדו את זה, כי המטרה הייתה לתת, להעביר את זה הלאה. אני מתנדב לעזור לך. בשמחה. ההתפתחויות הטכנולוגיות האחרונות. נכון, אני ממש מחכה לאיזה מישהו שישקיע ויהפוך את הדבר הזה לדיגיטלי, ואפליקציה שתהיה נגישה לכל ילד, מכיתה ג' עד כיתה ו'. לשחק את המשחק. וואו, מהמם, מדהים. אנחנו צריכים לסיים, אז באמת תודה רבה לכם, הרצאות מרתקות, מעניינות. תודה לכם, תודה על הזכות. אני חייב לציין שאני חושב שנושא החינוך הוא מאוד מאוד חשוב, ואני גם מנסה בזמן האחרון להיכנס למשרד החינוך, לתת שם הרצאות. אני חושב שכמה שיותר נעביר לילדים, אז זה העתיד, ואנחנו צריכים לתת להם את החיבור הזה לתודעה לעצמם, ושהם יהיו הגרסה הכי טובה שלהם, ושירעיפו על העולם הרבה אהבה. אמן, הללויה. מה יפה בדבר הזה? גם אלי דיבר על 5-5 נשימה, והפודקאסט הזה נקרא 5-5-5, ו5 זה גם הצ'קרה החמישית, בסדר? שאחראית גם על ביטוי
אבל גם קשר בין כל החלקים, וזה מייצג, אתה יודע, כל מספר זה קידוד, וכל קידוד הוא רב-ממדי, אז זה גם מרקורי, שקשור בדיוק לתקשורת פנימית, קודם כל בינינו ובין עצמנו, בינינו בחומר, בינינו ברוח ובין כולנו, וזה מדהים, הקידודים האלה, אתה יודע, בסוף הכל קשור להכל, אז זה יפה. כן, נפלא. אז אנחנו תודה רבה, נאלצים ממש שמחתי לסיים. להכיר אתכם. ותודה ליעל. תודה, תודה. תודה רבה לכולכם וליעל שמאחורי הקלעים ולכל מי שנוסף שם, ואנחנו נתראה פחות או יותר עוד חודש בתוכנית חדשה. תודה רבה. הללויה, תשארו בהצלחה איתנו לכולם. לעוד כמה דקות. בבקשה.